אז הסבירו לכם שמיזוגים ורכישות זה דבר טוב בעסקים? התשובה חצי נכונה, כי זה לא תמיד טוב, במיוחד לא כשמה שאתם מסתכלים זה על איך זה מגדיל לכם את ההכנסות, במקום להסתכל איך זה מגדיל לכם את הרווח. אז אחד מהלקוחות שלנו עמד לרכוש פעילות של חברה אחרת, אותה רווחית, הרווח השנתי שלה היה משהו כמו 5%. הוא אמר, מה הבעיה? זו אותה פעילות כמוני, מה שאני אעשה, אני פשוט אמזג, אני אוריד את התקורות, את ההוצאות הקבועות של העסק שלי, אקח את הפעילות שלהם, ומן הסתם אני אגדיל את הרווחיות. על פניו, החשיבה היא ממש ממש נכונה, רק מה שאנחנו עשינו זה בדקנו במקום ללכת עם התחושות בטן שלו, ופשוט התחלנו לנתח את כל ההוצאות התפעוליות של אותו מקום, וראינו למעשה שאותו מקום עובד בצורה מאוד מאוד רזה, ולמעשה ההוצאות הישירות שיהיו לנו לא ישנו בהרבה את אותם 5% רווחיות שיש לאותו בעל עסק. אותו בעל עסק למעשה ניסה לצאת מקושי שיש לו באמצעות הגדלת הפעילות בצורה משמעותית. אבל בסופו של דבר זה היה רק לאחד את הצרות. זה קצת כמו שותפויות האלה שאני רואה שמלא בעלי מקצוע עושים שותפות ביחד רק כדי לאחד את הצרות של שניהם, לא באמת כי יש ערך מוסף לשותפות ביניהם. אותו בעל עסק יצא ממש מתוסכל ואומר, תשמע, ביאסת לי את העסקה. אני אומר לו, אבל מצטער, תשמע, זה ההחלטה הנכונה, זה מה שצריך בסופו של דבר לעשות. כמו שאתה רואה, המספרים לא מתחברים. ולכן, מה שעשינו ביחד איתו, היועצת שלו פשוט עשתה איתו שיווק גאוני, ובתוך שבוע אחד בלבד, צירפה לו 16 לקוחות חדשים, כל זה בעלות של 0 שקלים, פשוט באמצעות שימוש במאגרים ישנים, בלידים ישנים, באמצעות לקוחות מן העבר, באמצעות המלצות מחברים של לקוחות, מלקוחות עצמם שהפנו ללקוחות אחרים. בקיצור, המון המון פעולות שלא עלו בכלל כסף. 16 לקוחות חדשים, זה הגדיל את הרווחיות פי כמה, במקום ללכת לעשות מיזוג ורכישה, שהיה מצריך ממנו לקחת הלוואה. כל הלוגיסטיקה וכל ההתעסקות הזאת הייתה מייצרת טראומה ארגונית, שלא לדבר שבמיזוג ורכישה אף פעם לא שורדים, לא כל העובדים ולא כל הלקוחות. מה שיקרה בעצם שבתקופה הזאת אתה תצבור הפסד, שאחר כך אתה צריך לעבוד מאוד מאוד קשה כדי להרוויח אותו. אז בפעם הבאה שאתם הולכים לעשות מיזוג ורכישה, מה שאתם צריכים להסתכל זה באמת, האם זה מוזיל לכם את התקורות? האם זה חוסך לכם תפקידים? האם זה מצליח לייצר לכם יותר בשורת הרווח? או שמה מה שאתם עושים זה רק מגדילים את הנפח פעילות? לפעמים זה בסדר, הגדלת נפח הפעילות גורמת לכם לכוח קנייה גדול יותר ולקבל הנחות גדולות יותר. יכול להיות שפתאום מוזלתם את הגלם ב-10% באמצעות המיזוג, ולכן הגדלתם את הרווחיות ב-10%. אם כך, כנראה שזה משהו שהוא נכון. אבל אם לא תבחנו את כל המספרים ותלכו רק לפי תחושת בטן, יכול מאוד להיות מה שנקרא שאתם הולכים לעשות טעות מאוד מאוד גדולה. אל תלכו לעשות החלטות כאלה בלי בעל מקצוע שיודע איך לנתח את הנתונים. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.